מעולם לא חוו רבים כל כך חוב כה גדול למעטים כל כך. את הדברים הללו אמר ראש ממשלת בריטניה ווינסטון צ'רצ'יל באוגוסט 1940 בעיצומה של מלחמת העולם השנייה, נוכח מאמצי הבלימה של טייסי חיל האוויר הבריטים כנגד הטייסים הנאצים. ביום שאנו מציינים את ניצחון בעלות הברית על גרמניה הנאצית, אני מבקש ברוח הזו של צ'רצ'יל להגיד לכם, יקירינו ויקירותינו הווטרנים, ותיקי המלחמה שלחמו בשורות הצבא האדום וצבאות בעלות הברית, לומר לכם תודה על חלקכם במלחמה, מאמץ מלחמתי חשוב והיסטורי מעין כמותו. רבים כל כך בארץ ובעולם חייבים לכם חובה, לכם ולחבריכם חוב עצום של כבוד ושל הערכה. אתם הצלתם את האנושות כולה מאסון נורא, ולכולכם שלוחה היום תודת העם היהודי ומדינת ישראל. תודה לכל צבאות הברית, תודה לצבאות הבולטים והגדולים, במיוחד צבא האדום, צבא ארצות הברית, צבא בריטניה ועוד עשרות צבאות. זו הזדמנות להודות במיוחד לבנות הברית של מדינת ישראל גם היום, במיוחד לבת בריתנו הגדולה ביותר, ארצות הברית של אמריקה. אני מבקש לומר תודה לנשיא ביידן, שהוא ידיד גדול של מדינת ישראל, שהוכיח את זה מיומה הראשון של המלחמה. בהקשר של חדשות הבוקר, חשוב לי לומר שגם כשיש ויכוחים ורגעים מאכזבים בין ידידים ובני ברית, יש דרך איך לברר את המחלוקות, וחובה להימנע מאמירות וציוצים חסרי בסיס, חסרי האחריות ומעליבים, שפוגעים באינטרס הביטחוני הלאומי של מדינת ישראל. יקיריי, הכרעת הנאצים ועוזריהם הייתה הישג מזהיר, משמעותי ודרמטי מעין כמותו. היה זה ניצחון הטוב על הרוע במלוא מובן המילה. ההצלחה הייתה ברורה, הצלת מיליוני ועשרות מיליוני אזרחים ומדינות שונות, ממדינות שונות מציפורני עמלק. זה שתיאוריית הגזע האיומה שלו הובילה את מכונת ההשמדה כנגד העם היהודי. וכשם שהניצחון הזה נכנס להיסטוריה, גם אתם כתבתם את ההיסטוריה ונכנסתם להיסטוריה. וזה המקום להגיד תודה ולהעלות על נס את זכרו של אברהם גרינזייד היקר, זכרו לברכה, גיבור מלחמה ויושב ראש ארגון הווטרנים, שהלך לעולמו לא מכבר. אני שמח וגאה בזכות שעמדה לי לשוחח איתו ביום הולדתו ה-98. יהי זכרו ברוך. למעמד הזה